ואתם צופים ב-PLA. הסרטון הראשון שלנו הוא על ילד שהיה לו קצת משעמם. קצת משעמם? מה עבר על הילד הזה? עוד לא ראית כלום, עשו על זה גם כתבה. אז שלום לכולם, היום כתבה לא שגרתית ומיוחדת על אדם מוזר, שהעלה סרטון לרשת. שמו הוא עודן ג'רבי והוא אוהב לרקוד ולעשות פעלולים. הסרטון לא מומלץ לגברים בהיריון ולנשים מגמילת סוסים. אהבה נתחיל. טוב, שנייה, אני אתחיל את השיר, רגע, שנייה. הנה, עכשיו אתם רואים טוב? רגע, זהו. טוב, אז אפשר להגיד שהסרטון שלנו היום מתעסק באנשים שהיה להם קצת משעמם. ומה שהפך אותם לעוד יותר משועממים, שהם העלו את עצמם משועממים ליוטיוב. אוקיי, אז אנחנו נצפה באישה שהפכה אותם. Cause I want to know. Nicki Minaj. She said, sound like a chicken though. I sound like a chicken though. I sound like a chicken though. Like a chicken though. I sound like a chicken though. אורל, אני הופכת להיות צמחונית. מה זאת התרנגולת הזאת? התוכים מסתכלים מלמעלה. אם אהבת את הסרטון שלנו, תנו לייק, וגם תירשמו לערוץ שלנו, בלחיצה על רשם כמנוי או על סאבסקרייב. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות בתגובות, או לכתוב את המייל שמופיע ממש כאן, וגם בתיאור של הסרטון. אז יאללה, ביי.